זה כמו הסירה בלונה פארק. היי, מיקי, את עשי שלום לסנדרה? גם עדן? נשיקה, נשיקה לעדן, נשיקה לעדן. נשיקה. ומי עוד פה? יותם. בבית. נענת, נענת. תשאל אותה עוד פעם, בן. עדן רוצה להתחתן עם מיקה רוצה להתחתן עם עדן, כן. יותר חזק מיקה, כן? תגידי כן חזק. Yeah, it's a...